בפרשת לך לך אנחנו קוראים ציווי שנצטווה אברהם אבינו על ברית המילה. אברהם אבינו נצטווה למול את עצמו ולמול את בנו ישמעאל היה איתו ואת כל אנשי ביתו. כולם נצטוו למול. בואו נראה מה התוצאות של הדברים האלה. כתוב בחז"ל, ידוע שארץ ישראל קשורה לברית המילה. נודה לך השם אלוקינו על ארץ מידה טובה ורחבה, ברית ותורה, חיים ומזון. ארץ ישראל, נודה לך על ארץ, ברית ותורה. יש 3 דברים. ארץ ישראל תלויה בברית ובתורה. לימוד קבלת התורה וברית. אבל היא תלויה בברית. אין ספק שהיא תלויה בברית. ישמעאל, כשהיה משחק עם יצחק, הוא היה מתפאר. היה אומר לו, מה אתה יצחק? אתה לא שווה כלום. מה אתה לא שווה כלום? הוא היה אומר לו, אני מלתי, אבא שלנו, אברהם מל אותי בגיל 13. הרגשתי את הכאבים, הייתי כבר נער, בוגר. אותך מל לו בגיל 8 ימים. לא עשית שום מסירות נפש. אני מסרתי נפש. אני כגדול הסכמתי שאבא שלנו ימול אותי. הלכתי, הוא מל אותי. ואתה היית תינוק, מלו אותך, בעל כוחך. לא שאלו אותך. כך הוא היה מתגאה. בזוהר כתוב כשעם ישראל קיבל את ארץ ישראל, כמו שאמרנו, בזכות התורה ובזכות ברית המילה, הקדוש ברוך הוא נותן לנו את ארץ חמדה טובה ורחבה, את ארץ ישראל. בני ישמעאל, המלאך של ישמעאל, בא ואומר לקדוש ברוך הוא, רגע, למה עם ישראל מקבל? אנחנו גם בבנים של אברהם אבינו. אנחנו בנים של ישמעאל, וישמעאל הוא בן של אברהם אבינו גם כן. למה אנחנו לא מקבלים את ארץ ישראל גם? אומר להם הקדוש ברוך הוא, כי יצחק מל, והארץ ישראל תלויה בברית מילה. אומר לו ישמעאל, גם אני מלתי. אני גם מלתי. אבא שלי אברהם מל אותי גם כן, ב-13. אז גם לי מגיע את ארץ ישראל. אבל למזלנו הרב, ישמעאל הרי היה פרא אדם. מה קרה? ההלכה אומרת ככה, מל ולא פרה, כאילו לא מל. מה פירוש? ברית המילה מורכבת משתי תהליכים. התהליך הראשון זה הסרת אור העורלה, יש אור שמסירים אותו. מתחתיו יש קרום, שזה נקרא פריאה. את זה קוראים את זה עם הציפורניים ומורידים את זה כלפי מטה. אם עשית תהליך אחד בלי השני, זה לא שווה כלום. יהודי לא נחשב שהוא מעול, אלא אם כן הוא עושה את 2 הפעולות, מל ופרה. ואומרת הגמרא, מל ולא פרה, כאילו לא מל. הוא נחשב כאילו לא מל, אם חסר לו את הפרט הזה. אומר לו הקדוש ברוך הוא לישמעאל, אתה הרי פריאה לא עברת. למה הוא לא עבר פריאה? כי שאבא שלו, אברהם מל אותו, הוא בא לעשות את ההמשך, הוא התעצבן, נתן לו בעיטה וברח. הוא אומר, לא, תיגע בי יותר, לא רוצה, וברח. אז הוא אומר לו הקדוש ברוך הוא, אתה מלת ולא פרעת. אז לא מגיע לך את ארץ ישראל. אז הוא אומר לו, אבל מגיע לי לפחות על הברית מילה. שימו להם מה אומר הזוהר הקדוש. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בעקבתא דמשיחא. בדורות האלה, בזכות זה שאתה עשית ברית מילה, יהיה לך אחיזה בארץ ישראל. אבל היא מוגבלת. למה? כי אתה לא פרעת, אז לא מקבל את זה כמו עם ישראל קיבל את זה לנצח. אבל אתה, כיוון שרק מלת ולא פרעת, בשכר זאת תקבל אחיזה בארץ ישראל. הנה אנחנו רואים אותם, מחשימה וזיחה. אוחזים בארץ ישראל, יהודה ושומרון, ירושלים, כל מקום הם נמצאים, נלחמים על הארץ הזאת. אבל בעזרת השם זה הולך להיגמר, השכר הזה, זהו, הולך להיגמר עוד מעט. אנחנו כבר בשלבים האחרונים. כן. אמר פעם אחד מגדולי ישראל, הוא אומר, תראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב דברים.
אנחנו, הרי מה אמר ישמעאל? אני עשיתי ברית מילה במסירות נפש. הייתי גדול, עשיתי ברית מילה במסירות נפש. מה עושה הקדוש ברוך הוא? לפני כמה שנים, לפני הרבה שנים, נפתח מסך הברזל עם רוסיה, ברית המועצות. ובאו לפה הרבה עולים שהיה אסור שם לעשות ברית מילה. פה בקהילה שלנו היו שניים. אחד יהודי בן 75 הלך לעשות ברית מילה. הוא היה בקהילה, ואז הוא שמע את כל העניין הזה של ברית מילה. הוא אומר, מה, אני לא מעול. והלך ועשה ברית מילה בגיל 75. ועוד כאלה. אז אמר אחד מגדולי ישראל, שים לב, איך הקדוש ברוך הוא מסובב? הקדוש ברוך הוא רוצה להוריד כבר את הזכויות של ישמעאל. מה ישמעאל הטוען? עשיתי ברית, ועשיתי את הברית הזאת במסירות נפש. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אל תתלהב. בוא אני אראה לך שהבנים שלי עושים אותו דבר, גם במסירות נפש. הנה, הגיעו פה עולים מרוסיה, בגיל 15, בגיל 20, בגיל 30, 40, 70, 80, יעשו ברית מילה. אז זה הוריד כבר את המפלס של הזכויות של ישמעאל. הקדוש ברוך הוא מסובב ככה. הרב שטיינמן אמר, איך הקדוש ברוך הוא עוזר לנו? יש לנו בעיה עם ישמעאל, ויש לנו בעיה עם מי? עם עשיו. ישמעאל ועשיו. ישמעאל עשה ברית מילה. אז הקדוש ברוך הוא עוזר לנו. הביא לנו עולים חדשים שלא עשו ברית מילה, עשו במסירות נפש בגיל מבוגר, וזה מחק הרבה מהזכויות של ישמעאל. שאומר לו, מה אתה רוצה? הנה, הבנים של אברהם גם עושים ברית מילה בגיל מבוגר, ולא זה. עכשיו בוא נראה איך מטפלים בעשיו, במלכות אדום. במלכות אדום יש להם גם זכויות. מה הזכויות? עשיו כיבד אב ואם מאוד חזק. עשיו היה מכבד את אבא שלו הרבה מאוד. היה לו כיבוד אב ואם. אז הוא גם כן בא לקדוש ברוך הוא. מגיע לי, אני כיבדתי אב ואם. אני שמרתי על הכבוד של אבא שלי במיוחד. אז מה אומרים לו? הוא לא היה, בסדר, בוא תראה. הקדוש ברוך הוא עכשיו בעקבתא דמשיחא עושה, הגויים יש להם בעיה קשה מאוד, הם אומרים שיש לנו בעיה. כמו בדיוק ישבתי בשיעור של רופאים, אז הוא אמר שהם אמרו לי שבקרב המדענים והחוקרים והרפואיים יש להם בעיה שלא שיערו שהיא תהיה כל כך בעייתית. מה? שאנשים מעריכים חיים יותר מדי. אנשים מעריכים חיים יותר מדי. אז יש בעיות של מחלות של זקנה. הביטוח לאומי אין לו כסף כבר, כי הוא משלם, הוא חשב, הוא יעשה חשבון, תחשיבי, בגיל 70, 75 אני מתפטר מהאנשים ואני אוכל לשלם את הביטוח. פתאום חיים עד גיל 90, 100, זה מרוקן את הביטוח לאומי. בקיצור, זה צרת צורה, הם אומרים שזה צרת צורה, שאנשים חיים זה צרת צורה. הם היו רוצים לגמור את זה בגיל מוקדם יותר, לחסוך. אבל אמר הרב שטיינמן פעם, שתראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב דברים. דווקא עכשיו בעקבתא דמשיחא, אנשים מעריכים חיים. ואז מה? ואז הילדים שלהם, יש להם זכות. האבא סיעודי, האמא סיעודית, הולכים, מטפלים בהם, עוזרים להם. ואז כיבוד אב ואם מיוחד. כשהילד קטן מכבד את אבא שלו, בסדר, אז הוא תחת חסותו. אבל כשאדם מבוגר, יש לו ילדים, הוא רץ לאבא ומטפל, ועושה, והולך לבית חולים איתו, והולך... אז כיבוד אב ואם מיוחד. זה בא לכבות את הכיבוד אב ואם של עשיו. אנחנו עכשיו... אמריקאים, אדום, כל מלכות אדום, אירופה זה עשיו. וישמעאל זה ישמעאל. אנחנו נמצאים עכשיו בתווך בין ישמעאל לבין עשיו, כמו שדיברנו הרבה. עכשיו היה בחירות בארצות הברית, ועכשיו מתחילה ההצגה, רבותיי. כמו שדיברנו עליה לפני זה, רק עכשיו מתחילה ההצגה. אמרנו שטראמפ ייבחר, אם אתם זוכרים, אמרנו שטראמפ צריך להיבחר. אם אנחנו זכאים, אז טראמפ ייבחר. ומה היה התהליך עכשיו? מלחמת עולם. טראמפ. שם בטהרן כבר הם נכנסו לחרדות כבר. הם יודעים שהוא אמר להם, לא יישאר לכם את האטום, והולך להיות את המלחמת גוג ומגוג שהובטחה לנו, בעזרת השם. ואף יהודי לא ייפגע בעזרת השם, כל היהודים הסתכלו על זה מרחוק, יראו חוויות יפות מאוד של זיקוקים באוויר וכאלה דברים, יהיה מפגן יפה. זיקוקי דינור, ביום הכיפור, ביום העצמאות האחרון היה אסור, למה ששווה, עכשיו יהיה זיקוקי דינור אמיתיים. כן, בעזרת השם. אז העולם סוגר מעגלים. אז אומר הרב שטיינמן, יש לנו עכשיו בעיה עם מלכות אדום שעשתה כיבוד אב ואם, אז כל יהודי יש לו הזדמנות עכשיו לטפל באבא, לטפל באמא. פעם לא היו צריכים אותנו, היה נפטרים בגיל 65, 70, 80, וזהו.
היום הם צריכים אותנו. אז יש לנו את הזכות הזאת לטפל בהם, ואז הזכות הזאת מכבה את הזכות של מלכות אדום, של עשיו. טוב, עד כאן. עכשיו בואו נראה, רבותיי. אנחנו סובלים מישמעאל סבל עצום. וגלות ישמעאל עוד מעט אנחנו נראה, זה הגלות אחת הקשות ביותר שהיו לעם ישראל. למה? כי הוא פרא אדם. הפסוק מעיד עליו. הוא יהיה פרא אדם. פרא אדם זה מושג שלא נאמר על אף אחד בעולם. לא על עשיו ולא על אף אחד. לא נאמר עליו פרא אדם. אז בואו נראה. כל דבר יש לו חשבונות שמיים. לנו אסור לעשות חשבונות שמיים. אנחנו לא מבינים בזה. אבל אם חז"ל כותבים את זה, אנחנו צריכים לשים לב מה שהם אומרים. לנו אסור להגיד דברים כאלה. אבל בואו נראה מה חז"ל אומרים. למה אנחנו סובלים עכשיו מישמעאל כל כך? אז אנחנו נראה בפרשה שנקרא אותה, שבת. אז אחרי שהגר בהיריון, אז היא מתחילה לזלזל בשרה. וכתוב, ותעניה שרה. שרה מענה אותה, שרה נפגעת, היא רואה, היא מזלזלת בה, היא אומרת לה, תעשי את זה, למה שאני אעשה את זה? אני בהיריון, את לא יכולה להיות בהיריון. והיא פשוט לעגה לשרה ממנו, הרשעית הזאת. אז מה? אז שרה עינתה אותה, ואז היא ברחה, ותברח מפניה. אומר הרמב"ן, שימו לב, חטאה אימנו בעינוי הזה. אף יהודי אסור להגיד את זה. הרמב"ן יכול להגיד את זה. אנחנו לא שופטים את האבות הקדושים. אבל הרמב"ן כותב, חטאה אימנו בעינוי הזה. וגם אברהם אבינו, שהניח לה לעשות את זה. והיה צריך למחות, להגיד, שרה, לא עושים ככה, בבקשה, לא. תטפל בזה. תדבר עם הגר, תרגיע אותה שתתנהג בכבוד. אבל אברהם ראה שהיא מענה אותה והוא שתק. ושמע השם אל אוניה. הקדוש ברוך הוא שמע שהיא מצטערת והיא בוכה על זה, והיא בורחת מהבית, ונתן לה בן שיהיה פרא אדם, הנה המשפט, לענות זרע אברהם ושרה בכל מיני עינוי. שמעתם מה אומר הרמב"ן? ונתן לה בן שיהיה פרא אדם, לענות את זרע אברהם בכל מיני עינוי. מה שאנחנו מקבלים היום, אנחנו משלמים את החשבון הזה. זה חלק מהחשבון גם. יש לנו הרבה חשבונות, אבל חלק מהחשבון זה זה. ותעניה, ואנחנו משלמים את זה. כן. מוכיחים את זה, את מה שהרמב"ן אומר. יש רבי אליעזר אשכנזי, יש לו ספר שנקרא מעשה השם. הוא אומר, מה שהרמב"ן אומר, שהיא זכתה שיהיה לה בנים, שיענו את עם ישראל, את הבנים של אברהם, הוא אומר, זה גם כתוב במה שהמלאך אומר לשרה, להגר. הגר, הוא אומר לה ככה, הוא אומר לה, המלאך, יהיה לך בן, ותקראי את שמו ישמעאל. למה ישמעאל? כי שמע השם אל אונייך. הקדוש ברוך הוא שמע על הצער שלך. שמע השם כל אונייך, זה בעבר, לשון עבר. ישמעאל זה לשון עתיד. ישמעאל, הקדוש ברוך הוא ישמע. למה ישמעאל? קוראים לו שמעאל. כי שמע השם לכל אונייך, ולכן הוא יקרא שמעאל, לא ישמעאל. אומר הרב, בגלל שהיא הייתה מסכנה ובוכה, בגלל מה שאמרנו קודם, שעינו אותה והיא בכתה, אומר לה המלאך, הבן שלך שיוולד, השם ישמע אותו כשהוא מתפלל, ויקבל את התפילות שלו. בגלל הסבל שלך, ישמע את השם, ולכן תקראי לו ישמעאל. לא רק שמע את הבכי שלך, אלא גם בעתיד השם ישמע. יימח שמם, הם מומחים בתפילות. הם לקחו את זה 5 פעמים ביום להתפלל. והם לא מתפללים כמו הנוצרים,
הרמב"ם כותב שהמוסלמים הם לא עובדי עבודה זרה. הנוצרים הם עובדי עבודה זרה. כי הם מאמינים בשילוש, שיש 3 כוחות שמנהלות את העולם. אבל הישמעאלים לא. הישמעאלים אומרים, אין אלוהים כאלוקים, והרשע הזה, הם אומרים שהוא הנביא. זה הכל. אבל הם אומרים, אין אלוקים, רק אלוקים. הם טוענים שכל האירופאים הם כפרים, הם כופרים. לכן צריך להשמיד אותם, ככה הם אומרים בקוראן שלהם כתוב, יש להם עניין להשמיד את אירופה, את כולם, למה? כי הם כופרים. אז עכשיו הם בתהליך, הם מנסים קודם כל, כתוב בקוראן, קודם כל לנסות לגייר אותם לאסלאם, קודם להביא אותם לאסלאם, ומי שלא יסכים בטוב, ילך ברע. וזו התוכנית שלהם עכשיו, הם מתכוננים בכל אירופה לעשות את זה. הם מצהירים את זה בצורה הכי פשוטה בעולם. אז הם לא עובדי עבודה זרה, הם מתפללים לקדוש ברוך הוא. 5 פעמים ביום הם מתפללים. ושמעאל וישמעאל, והקדוש ברוך הוא שומע אותם. אז כנגד זה מה אנחנו צריכים לעשות? גם אנחנו צריכים להתפלל חזק. שיהיה תפילה כנגד תפילה. כדי להכניע את התפילה שלהם. התפילות שלהם, בינתיים אומר לה המלאך, ישמעאל, השם ישמע את התפילות שלה. אז יש דרך אחת, שעם ישראל יפקיר לקדוש ברוך הוא, ושערי דמעה לא ננעלו, ואז תפילה כזאת היא תעקוף את התפילה שלהם. כי סך הכל אנחנו בנים, והם עבדים. אם כבנים, הם כעבדים, אבל אנחנו כבנים. ובן שפונה לאבא שלו, אבא שלו שומע אותו יותר מהר מאשר עבד פונה לאבא שלו. אבל אם הבן לא פונה ורק העבד פונה, אז ישמעאל. השם ירחם. יש הרמב"ם, שימו לב, באיגרת תימן. בזמן הרמב"ם, בתימן, היהדות בתימן עברה מסע שמד, רדיפה ושמד. רצו שהם יתאסלמו ורדפו אותם והיכו אותם ועשו להם צרות צורות. הרמב"ם שלח להם איגרת שנקראת איגרת תימן. שלח להם איגרת, הוא היה במצרים, הוא שלח להם ממצרים לתימן, את האיגרת הזאת לחזק אותם. ובאמת, בזכות האיגרת הזאת הם נשארו חזקים והמשיכו הלאה את עבודת השם שלהם. לכן התימנים פוסקים כמו הרמב"ם. הם אומרים, זה הרבי שלנו, לא שולחן ערוך, לא אף אחד, רק הרמב"ם. הוא יחיה אותנו, אנחנו הולכים אחריו באש ובמים. אז זה השיטה שלהם. אז הוא כותב להם ככה, בין היתר הוא כותב ככה. הוא אומר שהם תהיה אומה רעה מאוד, שלא תעמוד על ישראל אומה יותר אויבת ממנה, שמרעה בתכלית הרעה, לדלדל אותנו, ולהקטין אותנו, ולמאוס אותנו, ולשחוט אותנו. ככה כותב הרמב"ם על הישמעאלים. הוא אומר, וכל זמן שאנחנו, שימו לב, כל אלה שחשבו שלום עכשיו, שלום מחר, היה להם כל מיני תיאוריות בגרוש. אומר הרמב"ם, וכל זמן שאנו רודפים שלומם, הם רודפים אחרינו במלחמה. אנחנו הולכים ועושים הסכם אוסלו, ודקה אחר כך מפוצצים לנו אוטובוסים בתל אביב. אתה מדבר איתם שלום, והם מלחמה. ואומר הרמב"ם, לזה התפלל דוד המלך בתהילים, שהוא אומר, אני שלום וכי אדבר, הם על המלחמה. כך אומר דוד המלך. אני מדבר איתם, רוצה שלום. בוא נעשה מזרח תיכון חדש. בוא נעשה פה עכשיו שוויץ. דמיונות. איזה שוויץ? שוויץ. עם פרי אדם אפשר לעשות שוויץ. שוויץ אפשר לעשות עם אנשים בני אדם. אז אומר הרמב"ם, לצערנו הרב הוא אומר, ישמעאל נחשב כשונא הראשי של עם ישראל, ואין אומה יותר אויבת ממנו. וכל זמן שאנחנו רוצים שלומם, הם רודפים אחרינו למלחמה. מבין, כאילו זה נכתב היום. קונספציה חדשה שעשו פה בארץ, מתנפצת על ידי הרמב"ם, אבל הרמב"ם נכתב לפני הקונספציה, שאפשר לעשות שלום, לא צריך צבא גדול, הם רגועים, הם שקטים, הכל בסדר, אפשר להשתדר. הנה, הרמב"ם כותב לנו את זה לפני מאות שנים. איי. שימו לב. הגאון מבריסק, הוא מדייק מהפסוק. מה אומר למלאך? והוא יהיה פרא אדם, ידו בכל ויד כל בו. אומר הגאון מבריסק, בלשון הקודש, קודם כל מזכירים את שם העצם,
אחר כך את שם התואר. אומרים, אדם צדיק, אדם טוב, אדם רע. לא אומרים רע אדם, צדיק אדם, נכון? קודם אתה אומר את האדם, זה נקרא שם העצם, בדקדוק. אחר כך אתה אומר את שם התואר שלו, מהו? יפה, אדם יפה, לא אומרים יפה אדם. אדם רע, אז לא אומרים רע אדם. היה צריך להגיד אדם פרא. והוא יהיה אדם פרא. אבל לא ככה אומר המלאך, מה הוא לא יודע עברית? עברית שפה קשה, הוא לא עולה חדש. הוא יודע עברית. זה לשון הקודש. אז איך הוא אומר? והוא יהיה פרא אדם. למה פרא? אומר הרב מבריסק. בדרך כלל, בן אדם, המהות שלו, כשאומרים על בן אדם, המהות שלו הוא אדם. זה המהות. זה העיקר, הוא בן אדם. יש לו שמות תואר. יש לו אדם טוב, אדם רע, אבל במהות הוא בן אדם. אצל ישמעאל זה בדיוק הפוך. המהות שלו זה פרא. אין אצלו אדם, פרא. הוא פרא, אדם. אדם תפל הפרא. העיקר זה הפרא. על בן אדם רגיל אתה לא יכול להגיד פרא אדם. אדם פרא. אבל אצלהם אין אדם. יש פרא וקצת אדם. אבל מה הוא? תשאל בן אדם. מי זה? זה בן אדם. מה הבן אדם הזה? זה אדם טוב. יש לו לב טוב. אבל הוא בן אדם. אצלהם הוא פרא אדם. הוא פרא, אחר כך הוא אדם. הוא קודם כל פרא. זה נורא ביום. כשלומדים את זה, יודעים איך להתייחס אליהם. איך מתנהגים איתם. אף פעם לא ללכת שבי אחרי הדיבורים שלהם. לא להאמין. לא להאמין. הם לא רוצים שלום. הם רוצים מלחמה. הם רוצים להביא אותנו למים. רוצים להטביע אותנו בים סוף. בים התיכון. שימו לב. כמה שזה קשור להיום. היה צדיק אחד קוראים לו הרב דוכובסקי. הוא היה בתקופת חפץ חיים. חפץ חיים. אחרי מלחמת העולם הראשונה. באירופה. ברוסיה. היה אז עלייה של יהודים שעלו לארץ. עלו לארץ. להתיישב בארץ ישראל. אז הוא בא לקבל ברכה מהחפץ חיים. שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל עם המשפחה שלו. מה? אם לקבל ברכה. הוא אומר, לפני שהספקתי להביע בפניי את החששות שיש לי בעלייה הזאת. ובעיקר פחדתי, הוא אומר, מהחשש הביטחוני. כי היו פה ערבים והם עשו צרות ליהודים. למה? כי זה רק כמה שנים חלפו מאז טבח בחברון, בשנת תרפ"ט. הרי הם שחטו בחברון בשעת תרפ"ט. בחורי ישיבה, רבנים צדיקים, כמו חיות אדם הם שחטו אותם. אז הוא אומר, אני פחד, אחד הדברים שחששתי לעלות לארץ, כי ראיתי מה היה בפרעות תרפ"ט. איך ששחטו את היהודים שם בחברון. אומר ככה, מתחיל להגיד לי החפץ חיים, לפני שאני מדבר, התורה הקדושה אומרת על ישמעאל שהוא יהיה פרא אדם. ידוע שהתורה שלנו נצחית. ואם היא אומרת שהוא יהיה, לא אומרת והוא פרא אדם, על הבן שלה. לא, הוא יהיה. אומר החפץ חיים, התורה נצחית. תמיד הוא יהיה פרא אדם. אי אפשר לשנות אותו. לא תוכל לתרבט אותו, אומר חפץ חיים. אי אפשר. כמו שאי אפשר לתרבט בעל חיים, להפוך אותו לבן אדם, אי אפשר לתרבט פרא אדם, שיהיה אדם. לא הולך. היה פעם רבי יונתן אייבשיץ, אחד מגדולי ישראל. היה לו ויכוח עם הכמרים. הכמרים אמרו שאין הבדל בין בני אדם לחיות. חיות ובני אדם זה אותו דבר. אתה מתרבט אותם כמו בני אדם. הוא אמר להם לא. הוא אמר להם, אני אוכיח לכם. הוא הלך, המלך אמר לו, אני אוכיח לכם מי צודק, אתה או הוא. המלך נתן הוראה לקחת חתולים ולאלף אותם. מה לאלף אותם? להיות מלצרים. בסדר.
עבר חודשיים, המלך קורא לרבי יהודה לייבשיץ, אומר לו, בוא תראה עכשיו מי צודק, אתה או הכמרים. אתה אומר שאי אפשר לתרבט אותם, והכמרים אומרים שאפשר. בוא נראה. אבל יש סעודה עכשיו, תבוא לסעודה, ושם נראה מי צודק. אומר לייבשיץ בא, יושב בסעודה. יושבים איתו כל הכמרים, ואז המלך עושה ככה בפעמון, פתאום הדלתות נפתחות, ושורה של מלצרים חתולים, הולכים על שני הרגליים האחוריות, מחזיקים בידיים שלהם מגשים, והולכים ככה עם מגשים, עם קוקטיילים, עוברים בין כולם. כולם מוחאים כפיים, הנה, מסתכלים לרבי יהודה לייבשיץ, מה אתה אומר? מה אתה אומר? הנה, אתה רואה? תרבטנו אותם, הפכנו אותם למלצרים. יש להם פפיון פה, הם מלצרים צובים. עובר כמה דקות. עוד פעם המלך עושה, הם נכנסים. הפעם הם מביאים מנה ראשונה. נתן להם לשחק את המשחק. בפעם השלישית, שעושה בפעמון, הם נכנסים עם המנה העיקרית. הוא הכין מראש בכיס שלו קופסה קטנה עם עכבר קטן. איך שהם נכנסים, פותח את הקופסה, עכבר קופץ על השולחן. החתולים העיפו באוויר את המגשים, התנפלו על השולחן, סיסו ושמחו. אומר, נו, אפשר לאלף את החתולים. אתה מראה להם שנייה אחת עכבר קטן. הם כבר לא חתולים, הם כבר לא מלצרים, הם חתולים. אומר החפץ חיים, אי אפשר לתרבט את ישמעאל. התורה אומרת והוא יהיה, שימו לב, איזה נבואה. לפני 100 שנה הוא כותב את זה, שימו לב. אפילו אם יתאספו כל עמי התרבות שבעולם וירצו לחנך את ישמעאל ולעשות אותו בן תרבות, שלא יהיה פרא אדם, לא יוכלו לעשות את זה. כי לא בן תרבות הוא. שהרי התורה העידה, הוא יהיה פרא אדם. שימו לב! עכשיו מתגלים כל מיני רופאים באונר"א, שמונר"א, שהם היו רצחים, שהם עשו את הפרעות שמה בעזה, בעוטף, עם מחשימם. כל מיני כאלה שהם תואר של רופא. אתה רופא, אתה מצהיר את השבועת, אתה נשבע שבועת הרופאים. איך אתה יכול להתעלל באישה? איך אתה יכול להרוג תינוקות? אומר החפץ חיים, ואפילו אם ישכיל ישמעאל ללמוד, ויהיה למשל עורך דין, הוא יהיה עורך דין פרא אדם. ואם הוא ישכיל להיות פרופסור, דוקטור, הוא יהיה דוקטור פרא אדם. הוא יהיה דוקטור פרא אדם. הפראות לא תעשו ממנו לנצח. ואז הוא נאנח ואמר, אוי אוי, מי יודע מה הפרא האדם הזה עלול עוד לעשות לעם ישראל באחרית הימים. ישב לו הגאון הזה לפני 100 שנה, והוא ראה את כל מה שקורה. כמה אנחנו סובלים מהפרא האדם הזה. כן? אז צריך לדעת את זה, שיש לנו עסק עם פרא אדם. אפשר לתרבט אותו, זה לא יעזור. אם אנחנו נעשה הפגנות בקפלן, הוא לא ישתנה. הוא לא יהפך להיות בן אדם. ואנחנו ראינו שיהודים צדיקים שרצו להתחסד איתו, והיו הולכים ומסיעים חולים מעזה, ואותם רצחו ראשונים. איפה? בן אדם קצת רגש. אלה עזרו לך, למה אתה הורג אותם? כי הם לא פרא אדם. הוא החתול שיראו לו את העכבר, באותו רגע הוא שכח שהוא מלצר. אומרים לו יהודי, זה לא משנה מי זה יהודי. שמאלני, ימני, חרדי, תימני, אשכנזי, ספרדי, זה לא משנה. הם שונאים אותנו, אומרים חז"ל. הם שונאים יהודים, הם פראי אדם. הם לא שונאים רק אותנו. הם שונאים גם את האמריקאים. את כל העולם, הם מחזיקים בעצמם רק הפראי אדם האלה. אז זה הפרשה. כל כך אקטואלית הפרשה הזאת. כל כך נכתבה, כאילו זה נכתב היום. אבל אנחנו לא מפחדים. יש לנו הבטחה, בעזרת השם, על בריתך אשר חתמת בבשרנו, בתורתך שלימד איתנו. עם ישראל ממשיך ללמוד תורה, עם ישראל ממשיך בברית מילה, עם ישראל ממשיך במצוות, ובזכות זה ארץ ישראל ניתנת לו. והזכות שלהם נגמרת. כתוב בספרים הקדושים שגם הנפט שהם קיבלו, הרי הם שולטים ברוב הנפט בעולם, גם הנפט שהם קיבלו במפרץ הפרסי וכל האזור הזה, זה גם בזכות הברית מילה שלהם. וזה גם הולך להיגמר. ביחד זה ייגמר.
פעם מישהו שאל אותי איך זה ייגמר, מה ייגמר? יש להם נפט לעוד 1000 שנים. אבל עוד מעט הם ישתו את הנפט שלהם. ערב הסעודית שם, כל שונאי ישראל, קטר, שמטר, הם ישתו את הנפט. למה? לא רחוק היום שימציא איזה שואב קטן, כי למה הקדוש ברוך הוא לא נותן להמציא את זה? כי עדיין לא הגיע הזמן. אבל ברגע שיגיע הזמן שלהם לגמור את השכר שלהם, ימציאו איזה שבב קטן, תשים במכונית, תיסע. מה יעשו עם כל הנפט? ישתו אותו, ישרפו איתו. אז שיפציצו אותם שם, הם ישרפו עם הנפט של עצמם. אבל זה הסוף. זה הסוף של כל התהליך הזה. אז רואים כמה הקדוש ברוך הוא לא מקפח אף בריאה. גם בריאה של פרא אדם כמו ישמעאל, אם מגיע לו זכויות, אז הוא מקבל. פרא אדם! אבל הוא עושה ברית מילה, מגיע לו זכויות. אז אנחנו, שאנחנו ברוך השם לא פרא אדם, אנחנו אוהבי אדם, אנחנו מחנכים את הילדים שלנו לחיות, לא למות. ראיתם פעם מישהו מחנך את הילדים שלו למות? אמא ששמחה שהבן שלה מת? שמחה, מוציאה בקלרות, הבן שלה שהיד. זה לא בני אדם, זה חיות. פרא אדם. רק פרא אדם שמח שהבן שלו מת. אני לא משנה על מה פתאום שהבן שלי ימות, הבן שלי אני רוצה שיחיה. מי שלא מקדש את החיים, פרא אדם. מי שמקדש את המוות, פרא אדם. ואנחנו בעזרת השם ננצח אותם. כל בעזרת השם אנחנו ננצח. אמרתי לכם, בתהילים אני כבר גומר, כבר הזמן שלי נגמר, שדוד המלך אומר את זה בתהילים, שאנחנו משרים את זה בהלל. סבוני כדבורים, דרכו כאש קוצים, בשם השם כי עמילם. אז לפני הרבה זמן הייתי אומר את זה בשם הגאון, והיה בעצם אומרים, מה זה סבוני כדבורים? דבורה היא מתאבדת. למה? כשדבורה מקישה מישהו, היא מתה אחר כך. בארץ שהיא מוציאה, בעוקץ שהיא מוציאה, היא מתה יותר, היא לא יכולה לחיות. אבל לא אכפת לה, היא מתאבדת ועושה. אומר דוד המלך, בעקבתא דמשיחא, יסובבו את עם ישראל מתאבדים. ונגד מתאבדים אין לך מה לעשות. האמריקאים במלחמת העולם השנייה, נגד המתאבדים, הקמיקזים, היפנים, שהיו מתאבדים להם על האוניות שלהם, לא היה להם מה לעשות. מה עשו? פצצה אטומית. אמרו, אין ברירה, לא נוכל לנצח את המלחמה. נגד מתאבדים אתה לא יכול. מי שאומר, אני רוצה למות, מה תאיים עליו? אני ארוג אותך. אדרבה, תהרוג אותי, אני רוצה למות. אז איך תאיים עליו? רק פצצה אטומית עצרה את המלחמה. אומר דוד המלך, לא צריך פצצה אטומית. סבוני כדבורים, דרכו כאש קוצים, בשם השם כי עמילם. בשם השם אני נצח אותם. אבל לאחרונה התחדש לי חידוש יפה. מה זה סבוני כדבורים מתאבדים? הכטב"מים, זה המתאבדים. הם באים ככה, נוחתים, נבהלים הם, אל תבהלו. סבוני ככטב"מים, בשם השם כי עמילם. עכשיו הכטב"מים זה המתאבדים החדשים, רק בלי בני אדם. הם שולחים כטב"מים וכולם כבר בלחץ. הוא בורח פה, בורח שמה, רודפים אחריו פה. בשם השם, רק בשם השם ננצח. בעזרת השם נתחזק כולנו באהבת ישראל, באהבת התורה, באהבת המצוות. נשלח הרבה חיבוק והרבה כוחות והרבה תפילות לחיילים שלנו, שבעזרת השם יהיה שם ישמור עליהם כעל בבת עינו. כל חייל שלנו הוא בן יקר ואהוב, שלא ישנים בלילה במציאות שהם נמצאים שם. ובעזרת השם כל החטופים יחזרו הביתה. להיות בשבי אצל פראי אדם זה לא פשוט. זה לא בשבי נורמלי, זה בשבי אצל פראי אדם, חיות. חיות אדם. אפילו להגיד חיה, אתה מבייש את החיה שאתה אומר. אני לא חושב אפילו להגיד עליהם חיות. כי כשאתה אומר חיה, אתה מבייש את החיה. לחיה יש קצת מוסר מסוים, להם אין שום דבר. פראי אדם, זה ההגדרה שלהם. פראי אדם, שהקדוש ברוך הוא יחזיר כולם בשלום, בעזרת השם, בריאים ושלמים. ושנראה במהרה בימינו איך הקדוש ברוך הוא נפרע מהם, איך הוא נפרע מכל אלה שעשו צרות לעם ישראל, מכל אלה שהחריבו לנו את בית המקדש הראשון ואת בית המקדש השני ועשו לנו שואה. הקדוש ברוך הוא צריך לשלם להם. אלה שעשו לנו שואה בגרמניה, ואלה שעשו לנו פה שואה לפני שנה, ואלה שהרגו את החיילים שלנו במשך כל ה-75-76 שנה שאנחנו פה. כולם הקדוש ברוך הוא יתפרע אחד אחד. ובעזרת השם נזכה לראות את זה בעיניים שלנו. כמו שעם ישראל זכה לראות ביציאת מצרים, עומד על ים סוף, זה אלי ואלוהו, אלוה אבי וארוממנו. הנה, זה המצרי שעשה לי, זה המצרי שהרג את הבן שלי. הנה, הוא פה. כן, ככה נזכה לראות את כולם, ככה שופעים. אנחנו נשמח בשמחה גדולה, ושוב השם את שירות עמו, בזמן שיבוא מלך המשיח, אמן כן יהיה רצון.